אתה תסיר את החולה הזה מהבית שלי, אתה שומע? אתה תסיר את זה מהבית שלי! להיות לך דרק. תפתח את הדלת. תפתח, תפתח את הדלת! משוגע זקן. אני לא ישן בלילות, את הבריאות שלי אתה הורס. את הבריאות שלי! משהו, אני מזהיר אותך. צעד אחד לתוך הגינה שלי, ואני קורא למשטרה, אתה שמעת? אני קורא למשטרה! בבצע כסף אתה מוכר את הבריאות שלנו. תתבייש לך. יושב מספיק, בוא הביתה. אני מבקשת. תעזבי אותי. אסור לך להתרגז ככה, די, בוא, אני מתחננת, בוא. תלכי מכאן. יושב, די.